עמד העבד בתפילה, כיוון ליבו כלפי מעלה, וכך ביקש בבכי, עשה נא חסד עמדי ואמצא אישה לבן אדוני. טרם קילה לדבר, והנה רבקה כשעל שכמה קדה יוצאת אל הבר, וירוץ לקראתה אליעזר, לפי שראה שהמים עלו לה לעזר. טרם קילה להרר, והנה רבקה מורידה קדה אותו משקה, ותמהר ותאר קדה אל השוקת. על כן ראה משמיים את אשת החסד. עמד העבד משתומם, והשתחווה להשם, אשר צלח דרכו ולא עזב חסדו, והמיתו מעם בית אדונו. טרם קילה לדבר, והנה רבקה כשעל שכמה קדה יוצאת אל הבר, וירוץ לקראתה אליעזר, לפי שראה שהמים עלו לה לעזר. טרם קילה להרר, והנה רבקה מורידה קדה אותו משקה, ותמהר ותאר קדה אל השוקת. על כן ראה משמיים את אשת החסד, ומאז ועד היום, ומאז ועד היום 40 יום, טרם יצירת הוולד, יוצאת בת קול אלו קול במכון, ומכריזה על זיווגה של כל אדם ואדם, כן אברהם ושרה, כן יצחק ורבקה.